כריסטיאן אסטרוזי, ראש עיריית ניס, שר התעשייה הצרפתי לשעבר. אסטרוזי, שפרש מבית הספר בגיל צעיר, הוא דוגמה לאיש ציבור שבנה את עצמו בשתי ידיו והגיע אל הצמרת בזכות כישוריו. כריסטיאן אסטרוזי הינו ידיד אמת של מדינת ישראל, הנרתם למאבק באנטישמיות ובאנטי-ישראליות. אסטרוזי ארגן מסעי זיכרון לתלמידים צרפתיים, בני כל הדתות, למחנה הריכוז באושוויץ. קידם ופעל למען שיתופי פעולה מדעיים, טכנולוגיים ותרבותיים בין מוסדות צרפתיים וישראלים. תרם רבות להידוק הקשרים בין ישראל וצרפת בתחום הכלכלי, הפוליטי והבריאותי, תוך עידוד השקעות של חברות צרפתיות בישראל. בביקורו בשנת 2009 כשר התעשייה הצרפתי וראש העיר ניס, חתם אסטרוזי עם שר התקשורת משה כחלון על שורה של שיתופי פעולה בתחום התקשורת. במהלך השנים תורם אסטרוזי רבות לחיזוק הדו-קיום בין ישראל ושכנותיה באמצעות מיזמים כלכליים ובאמצעות מעורבותה של ממשלת צרפת בתהליך השלום בין ישראל לרשות הפלסטינית. ידידותו העמוקה והכנה עם מדינת ישראל באה לידי ביטוי נוסף במהלך ביקורו של אסטרוזי עם נשיא צרפת סרקוזי, כשהכריז כי ישראל היא הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, וחובתה של צרפת לתמוך בה ולהתנגד לכל מי שמאיים על ביטחונה או קורא להשמדתה. אוניברסיטת חיפה מוקירה את כריסטיאן אסטרוזי ואת פועלו למען קירוב העם הצרפתי והישראלי, למען מדינת ישראל ולמען הרחבת ההשכלה וקירוב התרבות הצרפתית והישראלית.